את הקבועה שלהם. צבע ירוק. וצבע כחול. צבע אדום. וצהוב. כתום פרש. רועי, אתה כתום? אתה כתום? יאללה רועי! ההתרגשות הייתה מקסימה שעברה עליו. לא לפורחים, כאשר נצאו הפרחים, אז נצאו הצ'וקים, והפרפרים, גלגלים, כל הצבעים עברו לו כפיים, אתה סגול, כן, אז גם הצבע הכחול. מה חשב? ובמנה בהתלהבות רבה את תפקידיו המקצועיים. הוא הרי ממלא את פני הים, את האגמים, את היערות ואת מפלי המים, בצבו הרענן, ובקצב המקצועי ונותן לחיות לפעום כדי שיוכלו הילדים אבן ספיר הכחולה הבריחה את שמותיו, והשמיים הכחולים הטיפו מעליו, וכל הצבעים נראים עליהם וקראו כן, כן, אתה כחול, כן, כן, אתה יכול. והכחול הגיע תורו של הצבע הירוק. הוא דיבר הכי הרבה, הוא דיבר על הפרקים, שכל כך נעים לנו להביא בהם, על ירקות הפרקים, ועל הצפון, ברוקולי, ופלפל, הוא מכיר גם את הענבים העובים, ואפילו את עצות הים, ואת הצפרדעים, הצבעים פרצו בשעות כפיים ושערו, כולנו יורקים צעדים ודברים ולרמת איכות הזמן הבאים, כולנו יורקים צעדים ודברים ולרמת הייתה שנה של עבודה קשה, מפיקה את החום והאור, וצבע טוב, ובצעים ובננה, ואת היה כותרת שהמפקיד ככה מנהיג. עם אופי הצבע הכתוב!
טבעם שהתפוזים, הקלמנטינות, דגי הזהב והגבר המתוק, הצהוב והכתום התקבלו בחיבה רבה, ושאר הצבעים ציינו לטובת את שיתוף הפעולה ביניהם. הגיע תורו, צבע הצבע האדום לא קר ולא צבע. הוא נצחק לו בפינה ואפילו בכה בשקט. כל הצבעים האחרים ניגשו אליו בדאגה. הצבע האדום התקוף בגלים בתקוף. נאוריי, אתם יכולים לחזור אחורה. תגידי בשבילה, והיא אמרה. אוקיי, שמה. היא אמרה. אמר האדום והמשיך להתהפך בשקט. אז הביאו הצבעים לליבו של הצבע האדום. הכל בגלל קהילת הסתם שהביאים על תושבי הנגב המערבי. זה מה שהיא רבה. זה באמת אסור. אף אחד לא רוצה לשמוע ובוודאי לא לראות את קהילת הסתם. הכלים האלה הורסים בתים, גורמים לשרפות ואפילו פוגעים באנשים. מצב והכחול אומר. תגידי את זה. אמר הכחול. נכון, אמר הצבע הכתום, אתה דווקא בדיוק כמו הדגל האדום, בחוף הים כאשר רואים אותו, יודעים להיזהר ולא להיכנס למים העמוקים. מה קורה יפה? תפסיק להגיד לו. טיפ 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 טיפ. ירוק. כן, אולי אתה הוא החשוב מכולנו. אולי אתה הוא החשוב מכולנו. כל ירח. תגידי לא ולא. לא, אבל לא. תגידי לא ולא. כולנו חשובים. כולנו יודעים את התורה. עכשיו אני מבינה את התפקיד שהצבא כל הצבעים הוציאו את הצבע האדום על כיסא. כל הריבים, נערים, בבהירות. העיקר שיש מזרקים. Let's
Yay! Ang kadin.